היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום אני רוצה לעשות לכם עדכון אפריל-מאי כזה, על כל הדברים שקניתי, שלא קניתי, איך היה בחול, מה קניתי שם, מה קניתי בארץ וכן הלאה. בעצם איך הולך עם השנה ללא קניות, או סוג של ללא קניות שלי, זה גם הולך להיות סוג של הול קניות, כל הסרטון הזה, שזה קצת הזוי, אבל כן, זה כנראה יהיה אחד קצת ארוך, אז אם אני אתכן לראות מה חד משמעית קניתי בחודשיים האחרונים, מה רציתי לקנות ולא קניתי, ואת כל הטררם מסביב לזה, אז פשוט תמשיכו לצפות. את הלוק הזה צילמתי, אני חושבת שהוא יעלה אחרי הסרטון הזה, אז תישארו מעודכנות, ובואו נתחיל. אז יש לי פה רשימות על רשימות בטלפון, ואני הולכת כרגיל לעשות את זה באותו סדר, שזה מה רציתי לקנות ולא קניתי, מה כן קניתי, מה סיימתי, שזה פחות או יותר מוצר אחד לא מעניין במיוחד, אבל גם כאלה יש. ואיך היה בסוג של סיכום? אז לקולור פופ יצאה קולקציית ניאון, כאילו פסיכית, שזה פשוט בדיוק אני, זה בדיוק מה שאני רוצה, בדיוק המהות של החיים שלי, והיא מהממת, ואני בוודאות הייתי מוציאה שם איזה הזמנה של $50 לפחות. נורא בא לי ניאון, אני אוהבת ניאון, אוקיי? אני חושבת שזה טרנד מדהים, אני לא רוצה שהוא יעלה מהעולם הזה, אני רוצה שחברות רק ימשיכו להוציא עוד ועוד ועוד מוצרים שהם הכי ניאון שאפשר בערך. אני רוצה שזה יהיה רדיואקטיבי, אני רוצה שזה יחלחל לי לנקבוביות עד רמה שבסוף אני אהיה ניאון, אני אהיה זוהרת בחושך. כן, אז זה משהו שיצא ושמאוד מאוד רציתי ולא קניתי. דבר נוסף זה שבתחילת חודש אפריל עשיתי דוכן, אני מכינה תכשיטים. הציעו לי לעשות דוכן, ואני כאילו כבר לא ממש עושה דוכנים, לא ממש עושה תכשיטים, אבל אמרתי כזה, טוב, סבבה, וזה כסף הזה, פחות כסף, אבל נורא רציתי כזה לקנות כל מיני דברים, שאני אכין מהם דברים אחרים, ואז אמרתי לי, די, את לא עכשיו ברוטציה הזאת של הדוכנים, את לא מכינה דברים בדרך קבע, את עושה את זה בשביל הדוכן הספציפי הזה, תשתמשי במה שיש לך, וזה מה שעשיתי, השתמשתי במה שיש לך, במה שיש לי. קניתי אולי דברים באיזה 20 שקלים, אבל תכלס הייתי מוציאה איזה 150 שקל בכיף, על חומרים, על שרשראות, על כל מיני שיט, ואני ממש שמחה שלא עשיתי את זה, כי חלק מהארגון של הדוכנים, כאילו של כל היריד הזה, היה די לוקה בחסר, והיה מאוד קשה לאנשים למצוא את זה. מכרתי ממש טיפה, אבל לא ברמה שתצדיק קנייה ב-150 שקל של חומרים, אז אני מאוד שמחה שלא קניתי. אני לא יודעת אם אתן יודעות, הקרם הגנה שאני משתמשת בו נקרא Kiss My Face, והפסיקו לייצר אותו, ומאז אני ממש בהיסטריה על מה אני הולכת לעשות, איזה קרם הגנה אני אשתמש. אז כאילו לי היא של הלא שנה ללא קניות, הייתה עכשיו הולכת וקונה קרם הגנה של סבוקם, ומזמינה מפה ומזמינה משם, ודיר קליירס וכל מיני שיט כזה. וזה כאילו תכלס היה יוצא לי מאות שקלים, וכנראה שרובם היו לא רלוונטיים. הכל במטרה הזאת, במצוד אחר הקרם הגנה הבא. אז מצאתי פתרון אחר, שזה בקטגוריה הבאה של מה שכן קניתי, אבל לא קניתי מלא קרמי הגנה. יצא ל-The Ordinary Cleanser חדש, שזה סופר מסקרן, אני עושה בדרך כלל ניקוי כפול, גם כשאני לא מתאפרת, אני פשוט אוהבת מין כזה להמיס את כל השיט שיש לי על האור, ואז ללכת עם הסבון פנים, ואז זה גם פחות מייבש את האור. אז יצא להם קלנזר ששמעתי שהוא התגלמות האלוהות, כאילו הרנסנס של הטיפוח פנים, whatever, ותכלס אני אקנה אותו כשאני אסיים את השמן שקדים שלי, ויש לי גם מסיר איפור שאולי אני גם אותו אסיים לפני שאני אקנה קלנזר חדש, אבל קיצר יש לי ואני לא הולכת לקנות אותו כרגע, והוא עולה איזה 30 שקל, ותכלס כאילו עם משלוח ודברים כאלה זה כנראה היה נגמר בסביבות 50 שקל ולא קניתי אותו. ל-BH Cosmetics יצאו פלטות חדשות, אחת ספציפית היא בשיתוף פעולה עם, אני רוצה להגיד, It's My Ray Ray, שכבר עשה איתם שיתופי פעולה, והיא פשוט יצרה את הפלטה הכי יפה שקיימת בעולם הזה בערך. סתם, לא הכי יפה שקיימת בעולם, ותכלס יש לי את הצבעים האלה, אבל זה מין כזה שורות על שורות של מט, של שימר, של נצנצים, whatever, עם גוונים מהממים, וזה כמובן BH Cosmetics, וזה זול, ויש לי פלטה של BH Cosmetics שאני ממש אוהבת, אז כן, אני ממש רוצה אותה, ואני לא קונה אותה, אני לא קניתי צלליות מאז לא יודעת מתי. מה זה פלטה האחרונה של BH Cosmetics שקניתי למעשה שהייתה אני חושבת בנובמבר, ואני לא הולכת לקנות צלליות לפחות עד ינואר, ונראה אם אני ארצה אותה בינואר. וכתבתי, אני אעשה לכם ציטוט, ליינרים חדשים של קולור פופ, אומי גאד, סימן קריאה, סימן קריאה, סימן קריאה. אני רוצה את כולם. יצאו להם ליינרים גם בעיפרון וגם בג'ל,
צבעוניים, מהממים, צהוב, ירוק, סגול, כל הגוונים שאני רוצה על כל הפרצוף שלי, כל הזמן בערך. כל המארז של כל הליינרים עולה איזה 80 דולר או משהו כזה, ואני פשוט רוצה אותו. אני רוצה את כולם, אני אשלם מכס, אני אשלם מע"מ, אני אשלם את כל מה שיגידו לי לשלם. תנו לי את זה, בבקשה. כן, קיצר, זה סיפור של איזה 300 שקל, ושאני לא הולכת לקנות לצערי, למרות שאני מאוד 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 רוצה. זה הסוף המר של הסיפור הזה. סתם, חסכתי החודש, החודשיים האלה, אני חושבת מאות שקלים. כאילו אני בוודאות הייתי מוציאה לפחות איזה שתי הזמנות מקולרפופ. אין, יש להם את הלב שלי. בואו נמשיך. נעבור זריז על הקטגוריה הכי הכי קצרה בסרטון הזה, שזה מה סיימתי. סיימתי את הקרם הגנה שלי של Kiss My Face. זה ספציפית החדש שאני עכשיו משתמשת בו, כאילו שבדיוק התחלתי להשתמש בו, אבל סיימתי אותו. וסיימתי סבון גוף של לש מושלם, קוראים לזה Plum Rain. שאוור ג'ל, זה פשוט הסבון גוף הכי מוצלח שהיה לי בחיים האלה, ביקום הזה, בעולם הזה. אני מתה עליו, אני לא אזמין מלאש רק אותו, או אני לא אזמין אותו מלאש כי זה פשוט יקר, אבל הוא מצדיק את הכסף בעיניי. כאילו, הייתי עכשיו בגרמניה ואני רציתי לקנות אותו, אבל ספציפית נכנסתי לחנות של לאש שבה מכרו רק דברים כזה סוליד, כלומר ללא אריזה, ולזה יש אריזה, אז לא קניתי לו, אבל רציתי לקנות אותו. אלה היו שני הדברים שסיימתי. בואו אני אתחיל עם הרשימה הארוכה בטבל של מה כן קניתי החודש. החודשיים האלה בעצם, זה על חודשיים. לזכור שזה חודשיים, ולזכור שהייתי בחול. אז בעצם כשהצגתי את השנה ללא קניות, אני ציינתי שכשאני אהיה בחול, אני הולכת לקנות דברים. אני אחפש דברים מיוחדים, בגדים. ידעתי שבגדים זה יהיה כזה הקטגוריה הגדולה, טעיתי אגב, אבל חשבתי שבגדים תהיה הקטגוריה הגדולה, כי אני במין כזה תקופת מעבר שהסגנון שלי קצת משתנה, הגוף שלי קצת משתנה, החיים שלי קצת משתנים, אני כאילו מין כל הבגדים שפעם הייתי לובשת, פעם הייתי מאוד כזה וינטג' ושמלות וחצאיות וטישרטים כזה חמודים מאוירים, והיום כאילו טישרט צמוד זה כבר לא מה שהכי בא לי בטוב, ושמלות וינטג' השארתי ממש ממש מעט, אני מרגישה שזה גורם לי לראות דודתית כזה ומבגר אותי, ואני מרגישה צורך בשינוי פחות או יותר ובנוחות. אז ידעתי שאני ארצה כזה לקנות בגדים, ואמרתי בסרטון הזה שאם יהיה איפור שאני יכולה להשיג בארץ אז אני לא אקנה, כי אני יכולה פשוט לחכות לסוף השנה ללא קניות ואז לקנות אותו, נכון? כל הכבוד ללי של פעם, לי של היום היא לא מושלמת, ואני קניתי כמעט רק דברים שאפשר לקנות בארץ, אולי רק דברים שאפשר לקנות בארץ, ויתרה מכך, אני קניתי בגדים ב-H&M, שזה משהו שאני לא תומכת בו, אני לא תומכת ב-fast fashion, אני מאוד תומכת ביד שנייה, אבל תקשיבו, הייתה לי תוכנית, והיא פשוט לא עבדה. אני אמרתי לעצמי, לי, את תיכנסי לחנויות יד שנייה, ביקשתי רשימה מחברים שלי של חנויות יד שנייה להיכנס אליהן, ואני פשוט, אני לא יודעת מה קרה, אבל נכנסתי לסניפים הכי גרועים של החנויות האלה, שהכל עליי זה 30 יורו, כאילו משהו מוגזם בטירוף, ליד שנייה, כן? זה פשוט היה ביזיון, ואז ראיתי יוניקלו, ואז ראיתי H&M, ואמרתי, די, כאילו, לא יודעת, אני פשוט הייתי צריכה את זה לנשמה מסיבות אחרות, ידעתי שאני ממלאת חסך שהוא לא בבגדים. עם זאת, הבגדים שכן קניתי, שזה שלושה דברים קניתי שם, אני חורשת עליהם. אז כאילו, אני לא יכולה להגיד שאני מצטערת על זה במיוחד, אבל אני כן, אני חטאתי. הדבר הראשון זה האוברול הזה. זה פשוט אוברול קצר עם כיסים, עם כזה רצועות, אני יכולה לשים מתחת לזה טישרט, אני יכולה לשים מעל זה טישרט ולקשור. זה פשוט קצר ואוורירי, ובימים החמים שתוקפים אותנו עכשיו, זה הדבר היחיד שאני לובשת בערך. קניתי את זה בנקודות האלה, נקודות החומות לבנות, ובמנומר, וזה מושלם. והדבר השלישי שקניתי זה עוד אוברול, והוא כן יש לו שרבולים, והוא כזה מין מעטפת כזה למעלה. כל השלושת האוברולים האלה יש כיסים. אז מה אני אגיד, אני לא מצטערת לרגע שיש לי אותם, זה פשוט מושלם שיש לי עכשיו מכנסיים קצרים או אוברולים קצרים שהם כלילים והם כמו כלום, ואני יכולה פשוט לשים אותם ולצאת מהבית. ואם אתן שמנמנות כמוני והיריחיים, או לא שמנמנות, אבל אם היריחיים שלכם מתחככות זו בזו, אז מכנסיים קצרים זה אחלה פתרון, אבל מכנסיים קצרים צמודים זה כאילו הסיוט של החיים שלי. אז כשיש אוברול שזה תכלס נראה לוקי כמו חצאית, אבל זה בעצם מכנסיים, אז זה חוסך ממני את המכנסון מתחת לחצאית, שהוא תמיד כזה מתגלגל למעלה, וניסיתי את של הודיז והם פח. קיצר, סליחה על הרנט הזה, אבל אני מאוהבת באוברולים האלה, וכאילו אם כבר לקנות משהו, אז לקנות משהו שאני חורשת עליו. הדבר הראשון שקניתי כשהגעתי לגרמניה, היה שלוש חזיות מיוניקלו.
זה בעצם טופים כאלה שיש להם, יש להם קאפ, וזה מושלם, זה ללכת עם ולהרגיש בלי. אני כאילו שונאת חזיות, with a fiery passion, שונאת, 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 ואני כבר מזמן הולכת עם טופים, הבעיה איתם זה שהם משטיחים את משטחים את החזה שלי, יש לי חזה די גדול, ופשוט החזיות האלה, הטופים האלה, הם מושלמים, הם כאילו, יש צורה, אבל שום דבר לא נכנס לי כזה בשומנים של הגב, וזה מחמיא, ולא רואים שום דבר כזה, אני שמה אותה מתחת לטי-שרט, וזה סימלס לחלוטין, אבל יש צורה, זה לא כזה שטוח לגמרי, יש מחשוף, קיצר, מושלם. אני לא יודעת איפה זה היה כל החיים שלי, אבל עכשיו זה בחיי, וקניתי 3. אז בואו נעבור לאיפור. קניתי את הפריימרים האלה של קטריס, אחד מהם זה פריימר מט, שיש עליי עכשיו, ואחד מהם זה Goodbye Pores, שזה פריימר כזה מצמצם לפגוביות. אני לא יודעת מה להגיד לכם, פשוט ראיתי אותם ורציתי אותם וקניתי אותם. יש אותם בארץ בוודאות, אני חושבת, אבל אני נהנת מהם, אני לא יודעת, אף פעם לא הייתי טיפוס של פריימרים כל כך, אבל אני כאילו מתקדמת עם החיים שלי, מבינות, והרגשתי צורך שלפחות לנסות, לפחות גם אם אני לא אוהב אותם, להגיד לכם למה לא אהבתי אותם. לא יודעת, זה הצורך הזה לנסות, אבל אני כן אוהבת אותם, אז ייי. דבר נוסף שקניתי זה הליינר המטלי הזה של אסנס, שנמצא עכשיו עליי בקאט קריס. אם אתן רוצות לראות את הדגמה איתו, אז יש את זה פשוט בסרטון שיעלה אחרי הסרטון הזה. לא רשומה על זה כל כך הקולקציה, אבל אני לא ראיתי את זה בארץ. אז כאילו, די ניצחתי את הקטע הזה של לקנות משהו שאי אפשר להשיג בארץ. עם זה, אני חושבת, אולי זה עוד יגיע לארץ. ליינר נוסף שקניתי זה ליינר גם של אסנס, זה Electric Vibes. זה ליינר נאון, שהוא גם לעיניים וגם לשפתיים. גם בו השתמשתי כבר בערוץ, בלוק הנאון קיצי או הנאון נאצי, איך שאתן מעדיפות לקרוא את זה. וזה כזה מין זליגה לטרנד הנאון שאני ממש כמהה להיות חלק ממנו, אז תוסיפו את זה לרשימה. קניתי שתי מסקרות, את המסקרה הזאת של קטריס, Little Black One, שזה מה שעליי עכשיו, ואת ה-Lash Princess הירוקה של אסנס, שאני, זה ה-OG שלי, זה המסקרה הראשונה שהתאהבתי בה, עם כל הלב, ואני חייבת לציין שכאילו אני שמחה שקניתי אותה, כי אמנם יש אותה בארץ, יש גם את זאת בארץ, זאת האמת שקיבלתי המלצה באחת הקבוצות, וכשהגעתי לשם זה בדיוק היה כזה על הקצה, על הקסקס של המסקרה הקודמת שהשתמשתי בה של קטריס, ואני פשוט הבנתי שהמסקרות של קטריס מתייבשות לי מהר. זאת קניתי בגרמניה, היום ה-1 ביוני, אז פחות או יותר ב-1 במאי קניתי אותה, והיא כבר כמעט בלתי שמישה, היא עושה גושים, היא מלכלכת, יש לה אחלה מברשת, אני אוהבת מברשות כאלה סיליקוניות, אבל אפילו כשמוציאים את זה, אז אפשר לראות שיש על זה כזה גושים, וזה לא גושים כי יש עליה יותר מדי חומר, זה פשוט החומר עצמו רוצה להיות בגושים, כי היא פשוט התייבשה, בהתחלה היא לא עשתה את זה, היא התייבשה נורא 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 מהר, אז אני לא חושבת שאני ארגוש אותה שוב, נראה עוד כמה זמן אני אצליח להוציא ממנה, אבל לא, ואת זאת עוד לא פתחתי, פשוט רציתי להראות לכן, אני אפתח אותה ברגע שאני אסיים עם השנייה של קטריס. וקניתי שם דברים בלש, אז קניתי שמפו מוצק, שזה מוצר שאני מאוד מאוד אוהבת, אני בדיוק לפני שטסנו סיימתי את השמפו שהיה לנו כמעט לחלוטין, וידעתי שאני רוצה כאילו לקנות שם שמפו מוצק של לש. ואכן עשיתי את זה, קניתי את השמפו לימון, שזה פעם ראשונה שאני משתמשת בו, המוכרת פשוט המליצה לי עליו בהתבסס בזה שהשיער שלי לא יבש ולא שמני, יש לי מין שיער רגיל, אז יש להם כל מיני דברים לשיער יותר שמנוני, כל מיני דברים לשיער יותר יבש, וזה פשוט מין איזה best seller כזה של לשיער רגיל, ואני מאוד נהנית להשתמש בו, כמו שנהניתי להשתמש בשאר השמפויים המוצקים של לש. בנוסף, קניתי שתי פצצות אמבטיה, כי אני מאוד אוהבת לעשות אמבטיות, ויש לי אמבטיה בדירה הזאת, ואני צריכה לנצל אותן לפני שאנחנו עוברים דירה, כי אני לא יודעת אם תהיה לי אמבטיה בדירה הבאה. אז שתי פצצות אמבטיה, אחת מהן הייתה כזה במבצע, אני לא זוכרת בדיוק מה זה מה, אני לא בא לי כזה להוציא אותן ושיתפוררו לי על הידיים ולהראות לכן, אבל סורי. וקניתי את סקראבי, שזה פשוט הסקראב גוף שאני הכי אוהבת בעולם כולו, זה של לש, אז קניתי עוד אחד כי בדיוק סיימתי אחד שהיה לי פה, אז למעשה עכשיו יש לי 2, זה מוצר שכן קניתי רזרבה ממנו, כי אין לי חנות של לש ליד הבית ואני לא מזמינה מהם אונליין, אני מעדיפה כזה כן לקנות דברים שהם כבר נגישים לי פה, למרות שאני מאוד אוהבת אותם, אבל הם כן יקרים וזה יותר כזה מין פינוק של חול, או פינוק של אם מישהו נמצא בחול אז אני יכולה לבקש ממנו שיביא לי את זה. אז זה, אלה הדברים שקניתי מלש. למעשה, אלה כל הדברים שקניתי מחול, אבל קניתי גם דברים בארץ. אז נראה לכם, תשמעו סיפור.
כשהייתי על המטוס, זה עוד לא בארץ, על המטוס, בדרך הביתה, בדרך לארץ, אני חזרתי לפה איזה יומיים בפני אורי, אז היה שם כזה, אני ממש אוהבת את החוברות, את הקטלוג של סקאי מול, או איך שלא קוראים לזה, סקאי שופ, סקאי וואטאבר, ואני ממש אוהבת להסתכל על כל השיט שהם מוכרים שם במחירים מופקעים, ואחד הדברים היה, זה עלה $49, לא מה שאני קניתי, מה שהיה בקטלוג, $49, וזה היה מין גרביים כאלה ש... אני פשוט אראה לכם את זה, זה מ-eBay, אוקיי? זה גרביים שיש להם מין חוצצים כזה בין האצבעות, וזה אמור פשוט לגרום להקלה בכאבים בכף הרגל. עכשיו, אני בן אדם שסובל מכאבים בכפות רגליים, יש לי פלטפוס די חמור, ואני עכשיו חוזרת לרוץ, ובגדול אני מנסה להתאמן באופן קבוע, ופשוט אמרתי כאילו, אומייגאד, אני לא הולכת לשים על זה $50, אבל במטוס נכנסתי ל-eBay, זה עוד לא היה בארץ, זה היה במטוס, נכנסתי לאיבי ופשוט הזמנתי 3 זוגות באיזה 10 שקלים כל אחד או משהו כזה, אז יש לי 3 צבעים, זה אחד מהם, זה... לא יודעת. ואני משתמשת בזה מאז שחזרתי, ואני חושבת שזה עושה משהו. אני לא יודעת, אולי זה כזה wishful thinking, אבל אני חושבת שזה אשכרה מקל על כאבים ברגליים שלי, יש לי פחות כאבים, ואני השבוע חזרתי לרוץ, אז בעצם רצתי 3 פעמים בשבוע, איזה 5 דקות כל פעם, כאילו, אל תיקחו אותי כזה קשה מדי, אני לא איזה סופרוומן, אבל אני עושה משהו, ווואלה, כן, אני חושבת שזה עושה משהו. דבר נוסף שקניתי בברלין, זה העגילים הנ"ל, רגע, אני אקרב אתכם. אז את העגילים האלה קניתי בחנות בשם קוקודו, אני רוצה להגיד, לא יודעת, אני ארשום את זה איפשהו על המסך, וזה בעצם חנות שהיו שם מגשים על מגשים של חרוזים ודברים וכל מיני אלמנטים, ופשוט יכולתן לבחור, היו שם גם דברים מוכנים, אבל יכולתן פשוט לבחור כל מיני אלמנטים, ואז האישה הנחמדה פשוט הרכיב לכן תכשיט מזה. עכשיו, אני יוצרת תכשיטים, וזה לא שיש לי בעיה כזה להשיג דברים וזה, אבל זה כאילו היה קונספט כל כך מיוחד. הם עלו לי 24 יורו, כולל העבודה שלה, כולל הכל. ולכל דבר יש מחיר שונה, אז אם הייתי מוסיפה דברים או לוקחת דברים אחרים, זה פשוט היה מחיר אחר. נגיד היהלום הקטן הזה פה למטה היה יחסית יקר, אבל אורי ממש התלהב מהדבר הזה, העכביש הזה. אני לא יודעת מה זה, סרטן. מה שזה לא יהיה, ממש התלהב ממנו, וכאילו אהבתי את השילוב צבעים, וזה פשוט אחד הדברים הכי מיוחדים שיש לי. אין את זה לעוד בן אדם בעולם הזה, אני בחרתי, ואני מאוד אוהבת עבודות יד, אני אוהבת לתמוך באנשים שיוצרים עבודות יד, וזה כאילו די עבודת חלומותיי, פשוט כזה להרכיב תכשיטים ושאנשים יבחרו, וזה כאילו פשוט קונספט מושלם לחנות, אז זה משהו שקניתי בברלין. אלה הדברים שקניתי בחול, אבל כשחזרתי, אז אני כאילו... עדיין לא עשיתי את הסוויץ' חזרה הזה של השנה ללא קניות. אני מודה, אני כאילו מאוד בקלות הייתי יכולה פשוט להישבר ולהגיד די, קניתי דברים, אולי די, אולי אני פשוט לא טובה בזה, לא מסוגלת, לא יודעת מה, והחלטתי שלא להגיד את זה, החלטתי שלנסות להמשיך ולסיים את השנה הזאת. אבל כן, כשחזרתי, אז אני מין רחבתי על הגל הזה של הקניות שעשיתי, ועשיתי עוד ממש טיפה קניות. אז אחד הדברים שקניתי זה את הגרוט הזה, שפשוט מישהו בעבודה אמר שכזה חברה שלו, לא יודעת מה מוכרים שם, זה נתקלה, whatever, שאל אותי אם אני רוצה, זה עלה איזה 50 שקל, אני ממש אוהבת אותו. וקניתי את התיק המופלא הזה, שזה, וואו, קשה קצת להראות, זה פשוט תיק עם רצועה ארוכה כזה, הוא שקוף, הוא אירידסנט כזה, משום מה במצלמה לא ממש רואים את זה, זה נראה כאילו הברק שלו לבן נראה לי, אבל יש לו ברק כזה ירוק מטל, לא יודעת, תיק מושלם, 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 ויש לו מין תיק קטנטן כזה באותו צבע ורוד בפנים, שאפשר לקחת גם רק אותו. דבר נוסף שקניתי, וואו, אני כאילו מפוצצת בקניות, סליחה, דבר נוסף שקניתי, וזה באמת מתוך צורך, נהרסו לי אוזניות, האוזניות הרגילות שלי, יש לי אוזניות בלוטות' כזה, של סקל קנדי, שבעצם הגיעו עם הטלפון הקודם שקניתי, עם ה-LG, כלומר, היה לי אותם איזה 2 שנים, מושלמות, עשיתי איתן הכל, כאילו לא התלוננתי לו כלום, אבל הן פשוט התחילו ממש ממש לקרטע, ואני בן אדם שאני כל הזמן שומעת או מוזיקה, או מקשיבה לספר, או משהו, אז קניתי אוזניות חדשות. האוזניות האלה, וגם הן של סקל קנדי, אבל זה אוזניות מבטלות רעשים, ותקשיבו, איכות החיים שלי השתפרה. כאילו אני חושבת שכשמוציאים כסף, אז מה שזה לא יהיה שקונים, צריך לשפר את איכות החיים שלנו. זה לא, כאילו,
האם אני עכשיו הולכת להוציא כסף וכזה להגיד, "Oh my God, מאיפה אני אשלם על השכר דירה, מאיפה אני אקנה אוכל?" אז לא, הדבר הזה שבאתי להוציא עליו כסף, הוא לא שווה את ההוצאה. אבל אם אני מוציאה כסף שיש לי על מוצר שאשכרה משפר את איכות החיים שלי, או משמח אותי, וזה יכול להיות הכי שולי בעולם, זה יכול להיות הגילים מטומטמים, זה יכול להיות כל דבר בעולם הזה שפשוט באמת, באמת עושה לי שינוי חיובי בחיים, אני חושבת שזה שווה את זה. והאוזניות האלה פאקינג שינו לי את החיים. אוקיי? אוזניות מבטלות רעשים, תקשיבו, אם אתן שומעות הרבה מוזיקה או מקשיבות לספרים או לא יודעת מה, זה פשוט מחבא את העולם. זה מושלם. וזה לא אוזניות הכי יקרות בעולם, הן עלו איזה 700 ומשהו שקל, זה לא מאוד זול, אבל יש אוזניות בכפול מזה, ואני התלבטתי אם לקנות אותן בתשלומים, אבל בסוף הלכתי על משהו שהוא כזה טוב ממש, אבל לא הכי טוב, ואני מאוד מרוצה מההחלטה הזאת. אין לי גם תכלס למה להשפוט אותן כל כך בתחום האוזניות מבטלות רעשים, אז כאילו השתמשתי בעובדה הזאת שאני לא יודעת מה אני מפסידה, וקניתי אותן, ואני סופר, סופר מרוצה. ודבר נוסף שקניתי, שזה מה שדיברתי עליו בתחילת הסרטון, זה הקרם הגנה שלי, שמופיע בפעם השלישית כבר בערוץ. אז כדי להימנע, כאילו זה קרם הגנה שאני אוהבת, הוא מושלם לי, בכל ימות השנה, כל יום שאני יוצאת מהבית, כשהשמש זורחת, אני שמה עליי שכבה של הקרם הגנה הזה. אז במקום פשוט לחפש קרם הגנה אחר, כי הפסיקו לייצר אותו, אני מצאתי מוכר באיבאי שמוכר את זה בקצת יותר יקר, במקום איזה 40 ומשהו שקל, כל אחד עלה לי איזה 60 שקלים, משהו כזה, כאילו הרבה יותר יקר אפילו, זה כולל משלוח, אבל עדיין. וקניתי עוד ארבעה כאלה. אני כביכול בשנה ללא קניות לא אמורה לקנות גיבויים לדברים, אני אמורה לחכות שמשהו ייגמר ואז לקנות, אבל בעיניי זאת קנייה שחוסכת לי כסף, זה חוסך לי כסף על ניסוי וטעייה, זה חוסך לי כסף על מוצר יקר יותר, שאולי יהיה לי טוב באותה מידה, זה פשוט מוצר שאני יודעת, שאני אוהבת ומשתמשת בו, ועכשיו עד סוף השנה אני לא צריכה לדאוג לזה, ומבחינתי זה הוצאה שהיא שווה. והדבר הבאמת אחרון שקניתי, זה בעצם שלושה דברים, ולא בדיוק קניתי אותם, ביום הולדת שלי קיבלתי גיפט קארד לסטורי, ואני פשוט השתמשתי בגיפט קארד, אבל חשבתי שאני בכל זאת אראה לכן, כי זה כן התחדשות. אז עכשיו, לקראת הקיץ, הבנתי שאין לי ממש סנדלים, כלומר, אין לי סנדלים. אני אהבתי את כל הסנדלים הישנים שלי, הם היו די ג'יף. אז זה זוג אחד, זה בעצם סנדל שטוח, פחות או יותר, כאילו יש לו טיפ-טיפה זה, אבל יש לו ממש תמיכה לקשת, שכאמור יש לי פלטפוס, אז זה זוג אחד, ואני כאילו כן הלכתי איתם קצת מאז ש... וואו, זה היה פה כל הזמן הזה. אני הלכתי איתם קצת איזה פעם או פעמיים מאז שקיבלתי אותם, קיבלתי אותם ממש השבוע, וממש, הם ממש נוחים והם יפים ואני אוהבת אותם. זוג נוסף שאני רק מדדתי, אבל אני מאוהבת בהם, זה הזוג הזה, שזה סנדלים עם עקב, שהם בצבע אדום, מהמם, משגע, סופר מחמיאים, וזה כאילו ממש רך פה כזה, וזה לא עקב יותר מדי גבוה, והם כן מאוד כזה צ'אנקי, כן, אז בתור מישהי שלא הולכת עם אור ולא הולכת עם דברים כאלה, אז אני ממש אהבתי למצוא משהו כזה שהוא מחמיא לרגל, אבל הוא גם קצת יותר יומיומי, אני כאילו יכולה לשלב את זה עם ג'ינס, יכולה לשלב את זה עם כזה סמלה כלילה, עם האוברול שלי, whatever, ולהרגיש קצת יותר פנסי, אבל זה לא נעלי עקב שהן ממש פנסי. והזוג השלישי, שלא תכננתי לקנות זוג שלישי, תכננתי לקנות זוג שטוח וזוג עקב, כי זה היה גיפט קארד מאוד נדיב, אבל נשאר לי בו כסף. אז קניתי זוג שהוא ממש יומיומי, ממש ממש ניטרלי, זה בעצם אלה. זה של המותג זקסי, שזה מין כזה המותג לואו קוסט, שזה בדיוק אותו חומר כמו מליסה, שזה מין גומי ממוחזר כזה, לא יודעת מה, פולימר, whatever, טכנולוגיה. והם מאוד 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 נוחים. הם ממש ממש חמודים על הרגליים, הם עלו איזה 50 שקל עכשיו במבצע. ובנוסף קניתי סבון גוף כדי להחליף את הסבון שסיימתי, קניתי אחד של כיף, בריח מרשמלו, הוא מקסים, תודה. זהו, אז זה בעצם כל מה שקניתי. אומייגאד, אני מרגישה שזה הסרטון הכי ארוך בעולם, רק בגלל הרשימה המטורפת של הדברים שקניתי. בואו נדבר שנייה על כל הפיתויים שהיו לי, ועל זה שלא קניתי דברים, כי כאילו, אוקיי, הייתי בחול, השתגעתי קצת, חזרתי מחול, עוד טיפה של שיגעון נשאר, וכן קניתי דברים שהם כזה כאילו זמינים לי פה, וקניתי דברים שכאילו מה, היה לי חסר עכשיו אייליינר מטלי, היה לי חסר עכשיו ליינר ניאון, היה לי חסר פריימר ממלא נקבוביות, כאילו זה דברים שחייתי בלעדיהם לפני הטיסה הזאת, והייתי יכולה להמשיך לחיות בלעדיהם ממש טוב אפילו, אבל כאילו עם כמה שאני לא מושלמת, אני גם עברתי ממש תהליך, כי כמות הפיתויים שהייתה שם, כמות הכסף שהוצאתי שם, היא
לא יודעת, נראה לי עשירית ממה שהוצאתי כשהייתי ברומא לפני שנה, שנה וקצת. ואני ממש עברתי תהליך, כי אני יכולתי לקנות שם מלא אודמים, אבל יש לי מלא אודמים. אני כמעט קניתי אודם קוראלי של פנטי, ופנטי זה לא משהו שאי אפשר להשיג פה, ואני ממש נכנסתי לשם, הלכתי על פנטי, כי אמרתי לעצמי, טוב, אחד החוקים שלי זה שאני צריכה לקנות רק דברים שהם לא זמינים לי בארץ, אז בואו פאקינג נמצא פנטי ונקנה פנטי. והלכתי לשם, וכמעט קניתי את הליינר הנוזלי, כאילו את הליינר טוש של פנטי, וכמעט קניתי היילייטר של פנטי, וכמעט קניתי אודמים של פנטי. ואז אמרתי, לי, את מחפשת מה לקנות. כאילו נכון, גם עם הליינר המטלי והניאון של, של אסנס, גם שם כאילו קצת חיפשתי מה לקנות, אבל אותם קניתי כי רציתי אותם, כי הם מילאו לי איזשהו משהו שרציתי לעשות איתם ספציפית. עוד היילייטר של פנטי, כי זה פנטי, כי זה עומד בחוקים שלי, זה לא מה שרציתי, ואני לא קניתי את זה, וזה א' יותר יקר מאסנס, אסנס זה לא יודעת מה, זה יורו שניים כל פריט, וב' זה לא היה ממלא לי חור, זה פשוט היה אולי מחליף, משהו אחר שאני אוהבת באותה מידה, אז הייתי קונה משהו, וכן, הייתי אוהבת אותו. אני לא אומרת שלא, אבל זה היה סתם כדי לקנות. ואני ממש גאה בעצמי שלא קניתי סתם כדי לקנות. לא קניתי סומק, לא קניתי היילייטר, לא קניתי ברונזר בכלל, לא קניתי מוצרי פנים חוץ מהפריימרים. קניתי האייליינר, הניאון הזה, תקשיבו, אני כמהה לניאון. אני חושבת שאני אעשה סרטון נוסף בערוץ שבו אני כזה מין מחפשת באוסף שלי כל מיני דברים שהם ניאון כדי למלא את החלל הזה, כדי שאני ארגע קצת עם הרצון הזה, אבל כאילו זה טרנד שקורה עכשיו ואני ממש רוצה להיות חלק ממנו, אז כזה מין הוספתי לי משהו שהוא ממש בשימוש אצלי עכשיו. אז עם כמה שכזה עברתי על החוקים והייתי מאוד מאוכזבת מעצמי כשהייתי שם וכשעשיתי את זה וכשחזרתי, כי גם כן הרגשתי את התבניות הישנות האלה של המקום הלא טוב הזה של אני מחפשת מה לקנות, אבל בדיעבד אני לא קניתי סתם, אני לא, כאילו לא יודעת, אולי במקום קטן כן, אבל כל מה שקניתי בשימוש, כל מה שקניתי אני אוהבת, ואין לי משהו שקניתי שהיה לי משהו כזה באוסף בנוסף. אם הפרפקציוניזם שבי היה שולט בפעולות ובחשיבה שלי, אז עכשיו הייתי אומרת, טוב, נכשלתי. אבל אני לא רואה את זה ככישלון, אני רואה את זה כלמידה, כחוויה, כחלק מהתהליך, ואני רואה את ההשפעות של התהליך הזה עליי. אז אני מקווה שאם גם אתן נפלתן במקומות מסוימים, או מצאתן את עצמכן ברגע של חולשה, אז כאילו תאספו את עצמכם ו... אני עכשיו מין מתאוששת מהקניות האלה, כי עדיין יש לי את הבאג הזה של להוציא כסף ולהתחדש, ואני עכשיו שוב צריכה להיגמל כזה מחדש מהרבה בחינות, כי גם לא אכלתי סוכר לפני הטיסה הזאת, ואני פשוט התפרעתי שם לחלוטין, ועכשיו אני שוב צריכה כזה להיגמל מסוכר. אז אני שוב צריכה להיגמל מקניות, ואני שוב צריכה להרגיל את עצמי לא להיכנס לחנויות, ולא להסתכל על דברים, וזה מהמורה בדרך, אבל אני ממשיכה בכל הכוח, ואם אני אצליח, אני אעשה את יוני לחלוטין ללא קניות, אפילו לא ריפלייסמנטים, כי אני לא חושבת שאני צריכה. לא עומד להיגמר לי שום דבר שאני יכולה לחשוב עליו. ואם משהו יהיה, כן, לא יודעת מה עומד להיגמר, אז אולי אני אצליח איכשהו כזה לאלתר משהו אחר, נגיד סבון ידיים במקום סבון גוף ודברים כאלה, אבל באמת שאני לא חושבת שמשהו עומד להיגמר לי. אז אני מקווה שיוני יהיה לחלוטין ללא קניות, ושאני אחזור לשגרה שלי. הנה, יוני, היום, 1 ביוני, יוני מתחיל. אני מזמינה את כולכן, אם גם אתן עושות שנה ללא קניות, אני מזמינה אתכן לעשות איתי יוני לחלוטין ללא קניות, ואם אתן לא עושות, אז אני מזמינה אתכן לעשות את יוני ללא קניות כמין אתגר אישי. זה תמיד טוב לחשוב על למה אנחנו קונות דברים, מה אנחנו קונות, האם אנחנו באמת צריכות דברים, וכאילו לשים את המחסום הזה, זה לא להגביל לשם ההגבלה, זה להגביל לשם למידה, אצלי לפחות, ואני לומדת על עצמי המון. והנה, במקום שבו אני מין כזה הרשיתי לעצמי להתפזר, לא חטאתי בדברים שפעם כן הייתי חוטאת בהם. פעם הייתי קונה משהו כדי לבדוק את הפורמולה. הייתי קונה משהו כי התחשק לי, לא יודעת מה, לא הייתי חושבת על זה, אם יש לי עוד משהו בבית שהוא כאילו מטפל באותה בעיה, או יש לו את אותו גוון וכן הלאה. אז זהו, אז אני נהנית לי מכל ההתחדשויות שלי, מזכירה על עצמי שאני לא בן אדם מושלם, וממשיכה הלאה בכל הכוח. זהו, אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.